We're in the cemetery of Sambul, which was the Jewish cemetery, and it's completely destroyed. There are a few stones lying on their side here, very hard to identify names or what's written on them. This is just Rabbanim Gdolim. Angela, what is it? It's a pre-order. פועלי צדיקים זה ארגון בארץ שהוא נוסע בכל רחבי חבר העמים לשעבר, מדינות חבר העמים, ומקים מוצא קברים של רבנים ומשפץ אותם. איפה כתוב סטרי? האמת שפה השקיעו את זה, זה מאוד יפה. זה נכון, השאלה האם היה צריך להשקיע בזה, או שהיה צריך אולי קצת להשקיע בכל ה... הנה, כבר שלט אחד הלך. כן, מישהו סחב את זה. סחב את זה, מתכת. כן. עוד כמה... כן, כן, גם את זה יגנבו. יגנבו, מה? גם את זה יגנבו. קבורה לפני השור, כולם. מי זה פה הקבור? זה ניצונים, לפני השור. הצדיק. ויש איזה עז שם גם כן. כן. אז השטח מראה.